שלום וברכה, כאן עמי מאלעמי. בחודשים האחרונים הייתה לנו ההזדמנות והזכות לעשות כמה פרויקטים חינוכיים עם גיבור ישראל אביגדור קהלני, כולל משלחת משותפת של פצועי צה"ל שהוא עמד בראשה, ומשלחת הסברה בניו יורק, בתי ספר וקהילות יהודיות, ואנחנו שמחים שיש לנו את ההזדמנות גם להציע את ההרצאה, את סיפור חייו של אביגדור קהלני גם לבתי הספר, לרגל צאת ספרו החדש, מנהיגות במעגלי החיים. ספר מדהים, מיוחד מאוד, שעוסק בכל ההיבטים של מנהיגות, כפי שקהלני גם חווה בחייו וגם ראיין הרבה מאוד אנשים ממעגלים שונים של החיים. ההרצאה הזאת היא ללא עלות לבתי הספר על יסודיים, בנוסף לזה ספרים שהתלמידים יכולים לקבל במחיר עלות, ובהחלט מדובר בהרצאה מרתקת שתיתן המון המון לתלמידים. בעצם המפגש קודם כל עם איש שהוא באמת אגדה עוד בחייו, גיבור ישראל, וגם עם המון תובנות שקשורים להתמודדות בחיים, למנהיגות, ללקחת אחריות. מומלץ מאוד, מוזמנים להירשם.